שלום לכולן, ברוכות הבאות לגפן בדף היומי, שיתוף פעולה בין הדרן לבין דרישה בדף היומי. היום אנחנו נלמד משהו שקשור לחנוכה, יצא לא מקרה, אבל יש הרבה מקרים מיוחדים כאלו, השגחות, שהדף היומי מתחבר בתכנים שלו לנושא שמעסיק אותנו בענייני דיומה. אז הנושא שלנו הוא צללים ואורות כשהדף היומי פוגש את חנוכה. בואו נתחיל. הגמרא בפסחים, דף כ"א, הביאה מחלוקת גדולה שעוסקת בה לאורך הדפים הבאים, אתם כבר מכירו אותה, וזו המחלוקת, איתמר, הנאה הבאה לו לאדם בעל כורחו, האם מותר או אסור? הגמרא מראה שאביי ורב החולקים, אביי אומר הנאה כזו היא מותרת, ורב אומר הנאה כזו היא אסורה, והגמרא שם עשתה וקינתה שמחלוקת אביי ורבה היא לא עוסקת בכל הנאות הבאות בעל כורחן, אלא רק בהנאה שאי אפשר והוא מכוון אליה. זאת אומרת, אם הוא לא מכוון ובעל כוחו זה מגיע לו, פשיטה שמותר. כל המחלוקת היא, האם אני יכול להתכוון להנות במצב שאני תקועה ואני בעל כוחי בסיטואציה שמגיעה לי הנאה אסורה. הבעל כאמור אומר שמותר, ורבה אומר שאסור. אנחנו נשאל בסוגיה, האם ניתן להנות מהצל של המקדש? כבר אתם רואות שיש כאן קישור לחנוכה, חנוכה חג של אורות וצללים, אנחנו מדליקים נר בתוך החושך של תקופת טבת, והסוגיה כבר מספרת לנו שלמקדש אין רק אור, אלא יש גם צל. אז האם ניתן ליהנות מהצל של המקדש? איך השאלה הזאת מתקשרת לסוגיה שלנו? בדף חפה, אביי ורבא מביאים כל אחד ראיה לשיטתו. אז אנחנו מתחילים לאביי, שהוא מנסה להביא ראיה לשיטתו שאפשר ליהנות בעל כורחו, ורעייתו של אביי היא מברייתא על רבן יוחנן בן זכאי. אמר אביי, מינה מינה לה, מאיפה אני יודע שהדין איתי, שהנאה בעל כורחו שמתכוון ליהנות ממנה מותר? דתניא, אמרה לה, אבל רבן יוחנן בן זכאי, שהיה יושב בצילו של היכל, ודורש כל היום כולו. אומר אביי, הסיטואציה הזאת היא של לדרוש בדברי תורה בצל של היכל, זה אפשר ומכוון, והנה אתם רואים שמותר, כי כך נהג רבן יוחנן בן זכאי. מהי בדיוק הסיטואציה המדוברת? רש"י כאן מתאר לנו בצורה ציורית מה בדיוק קרה שם מרבן יוחנן בן זכאי. אז אומר רש"י, בואו נזכר, היכל גובהו 100 אמה, בצילו הולך למרחוק מאוד ברחוב שלפני הר הבית. אומר רש"י, תדמיינו את הר הבית הבנוי, יש לנו בניין ענק של היטיב צל לאורך הרחוב. אבל הרחוב הזה היה רחוב מאוד מאוד גדול, וזה היה הרחוב היחידי שבו היה אפשר לכנס את הציבור לשמוע הלכות חג. ולכן, שם היה רבן יוחנן דורש, בגלל שלא הייתה שום אפשרות אחרת, לא היה בניין, לא היה מבנה גדול שאפשר להכיל את כולם. ואי אפשר לא לדרוש לרבים הלכות חג, ומכוון ליהנות מהצל של המקדש, כי זו הייתה הדרך האופטימלית לשים את הציבור בצילו של הר הבית, ממש בצל השכינה, כדי ללמוד הלכה. אז אומר הבית, זו חכם מוחצת לשיטתי, אפשר, הוא מכוון, ושארי. רב מיד קופץ, ואומר, לא, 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 זו לא ראיה. מדוע זו לא ראיה? ודאי שרב המסכים שאפשר ליהנות מצלו של היכל, אבל הוא אומר, אי אפשר ללמוד מהמקרה הזה של הנאה מצלו של הקודש, כיוון שיש משהו מיוחד בהיכל. רב אומר, שן היכל די לתוכו עשוי. הדחייה הזאת של רבה היא בעצם דחייה שעוררה מחלוקת בתוך הראשונים. במה בדיוק שונה ההיכל? רבה די לתוכו עשוי, בסדר, אבל מדוע לתוכו עשוי מתיר לי להשתמש בצל? מחלוקת בין המערם חלאווה ורשי ותוספות. המערם חלאווה, אני לא יודעת אם אתם מכירות אותו, הוא ראשון מאוד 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 חשוב על מסכת פסחים, וכך הוא מבין את דעת רבה. אומר המערם חלאווה, כלומר, ולא הוקדש על דעת הצל, מהנאת צילו בה, והנאת צילו ממילא בה, ואין כאן נהנה מן הקודש. מה אומר המערם חלאווה? כשהקדישו את בית המקדש, הקדישו את הפנים שלו. יש, כדי ליצור פנים, כן, חלל, כדי ליצור פנים, יש לחוץ, זה נכון, אבל החוץ בא ממילא. זה לא העיקר בסיפור של המקדש. הסיפור של המקדש, העיקר שלו הוא הפנים. ולכן כל החוץ בכלל לא הוקדש. בעצם יש פנים וחוץ, והחוץ הוא שיעור, שיריים, ולכן אין בו בכלל בעיה של מעילה או הנאה מן הקודש. רש"י לא מסכים עם המערם חלאווה,
והוא נותן הסבר אחר לגמרי. אומר רש"י, ואין הנאה שצילו נאסרה, ואין זה דרך הנאתו. מה שואל שהמחלוקת בין המהר"ם חלאווה לבין רש"י, בואו נראה. המהר"ם חלאווה אמרנו דבר מאוד מאוד מחודש על המקדש. אמנם זה נשמע פשט הסוגיה, אבל שימו לב לחידוש. רק הפנים חשוב, החוץ תופעת לבד, ולכן זה נכון, כשבונים את מקדש של הפנים בחוץ, אבל בעצם החוץ לא מעניין אותנו והחוץ לא נאסר. רש"י נשמע שהוא לא מוכן לקבל את הדבר הזה, לא יכול להיות שהחוץ הוא רק תופעת לוואי, ולכן בוודאי שגם החוץ הוא קדוש, אז מדוע אפשר לשבת בצילו של האחד? אומר רש"י, כי יש לנו כלל אחר בענייני הנאה, לא דרך הנאתו. כן, זה כלל שאנחנו למדנו אותו, ואנחנו עוד מעט נחזור אליו, שאומרים שהנאה נאסרה, הכוונה היא דרך הנאתו, ולכן אם עושים משהו לא בדרך הנאתו, למשל גוגעים חלב חי, וכל מיני דברים כאלו, אז זה מותר. תוספות, גם הוא הולך עם פירושו של רש"י, ולא עם פירושו של המהר"ם חלאווה, שאמרנו מחודש ומאוד מאוד מעניין, אבל אנחנו פה בשיטת רש"י ותוספות, אבל תוספות עדיין מצביע על זה שיש איזושהי בעיה עם שיטת רש"י. בואו נראה את קושיית תוספות. פרש הקונטרסט, מתחיל התוספות, ואין הנאה צילו נאסרת, שאין זו דרך הנאתו. יפה, אנחנו כבר מכירות את השיטה מהשקופית הקודמת. אבל שואל תוספות שאלה חזקה. ואם תאמר, והלא כתיב אכילה, ואפילו שלא כדרך הנאה יעשו, זו קושייה חזקה לשיטת רש"י שנובעת מדף כ"ד. בדף כ"ד אמר אביי את הדברים הבאים, הכל מודים בכלי הכרם שלוקים עליהם אפילו שלא כדרך הנאתם. מה הייתה אמה? משום דלא כתיבו בהו אכילה. אומר אביי, הכלל הזה, כלל הברזל, שמשהו שלא כדרך הנאתו הוא מותר, הוא נכון רק לגבי דברים שנאמר עליהם אכילה. בגלל שהתורה אמרה שמשהו מסוים אסור לאכול אותו או מותר לאכול אותו, אז אנחנו מבינים שהנאה שלא דרך הנאתו מותרת. אבל אומר הבעיה, כלאי הכרם שהם איסור הנאה שהוא לא באכילה, בהם כל הנאות אסורות, גם לא דרך הנאתו אסורה. למה? כי לא כתיבו אכילה. אומר התוספות, רגע, האכל הוא לא אכילה, נכון? הנאת אכל היא לא אכילה, הוא בוודאי יותר דומה לכלאי הכרם מאשר לחלב, ולכן גם המקדש שלא כדרך הנאתו יהיה אסור ליהנות בו, ממילא איך נלך עם רש"י, צריך ללכת עם המהר"ם חלאווה, אולי זו גם הסיבה שהמהר"ם חלאווה הלך בדרכו. איזה תשובה אפשר להציע לשיטת רש"י? אומר התוספות תשובה מסובכת, מפולפלת, שדורשת עיון, ויש עליה גם רבי עקיבא איגר, אבל רק עיקרי הדברים אני עוסקת בהם עכשיו. אומר התוספות כך, יש לומר, דמעילה ילפינן חטא חטא, היא תרומה, ובתרומה הכתיב אכילה. אז שימו לב לתרשים, בעצם אומר התוספות, האיסור, הנאה של המקדש, הוא בעצם כן כתוב בו אכילה. איך כתוב אכילה על המקדש? כי איסור הנאה מקודשים הוא איסור מעילה. כן, זה חלק, זה תת כותרת מאיסור מאוד גדול, שגם איסור הנאה מהמקדש, איסור הנאה מקודשים, כל מיני איסורים, אבל כולם תחת הכותרת של מעילה. מעילה נלמדת בגזירה שבה חטא חטא מתרומה. בתרומה בעת כתוב אכילה, אז האכילה עוברת למעילה, והמעילה היא בעצם הקטגוריה הכללית שבתוכה נכנסת ההנאה מההיכל, ולכן שיטת רש"י נכונה, לא כמהר"ם חלאווה שיש החוץ בכלל לא הוקדש, החוץ הוקדש, אבל ישיבה בצל היא לא דרך הנאתו. נעבור להמשך הסוגיה ששם לא רק נעסוק בצלים אלא גם באורות. האם ניתן ליהנות מהאור של הקודש? שזו ממש שאלה שרלוונטית לנו לחנוכה. אז בואו נראה את המשך הסוגיה. עכשיו, אחרי שאביי ניסה להביא ראיה לשיטתו ושיטתו נדחתה, רבא מביא ראיה לשיטתו מברייתא מרתקת אחרת. כן, הברייתות פה בדף הן באמת מופלאות. אמר רבא, מינה אמינא לה שאני צודק, שבעל כורחו ומכוון אסור. והברייתא הבאה, לולין היו פתוחים בעליית בית קודשי הקודשים, שבהם משלשלים את האומנים בתיבות כדי שלא יזונו עיניהם מבית קודשי הקודשים. מה זה? בקודשי הקודשים לפעמים צריך לעשות תיקונים, בעיקר תיקונים אומנותיים, אני חושבת, כן, יש שם הרבה הרבה דברים מאוד מאוד עדינים, זהב, איך מתקנים את קודש הקודשים? אז הברייתא אומרת שהיו פתחים שדרכם היו מורידים תיבות ושרשרות, שבתוכם היה מסתתר האומן כדי שהוא לא יראה את קודש הקודשים, כי אנחנו לא רוצים שהוא יזון עליו בקודש הקודשים. אומר רבא, הרי זה אי אפשר. נכון? זה בעל כוחו של האומן, הוא חייב את הקדם קודש החודשים. אז למה שלא יסתכל? אם הבא יצודק, יהיה מותר להסתכל. עובדה, שמשתכלים אותה בתיבה, זה מראה שזה לא אפשר, וכמיכה, והם ועשו. חיה יפה, לשיטת רבא. אומרת הגמרא,
ותסברה, האומנם זו רעיה טובה? הרי רבי שמעון בבזי אומר, בשם רבי יוסף בן לוי, בשם בר כפרה, כל הוא מראה וריח, אין בהם משום מעילה. זאת אומרת, כל הרעיון הזה של רב, הרעיה מהברייתא, לא רעיה טובה. כי היא סותרת עיקרון אחר, ידוע, של רבי שמעון בבזי, שאין מעילה במראה. אלא מעלה עשו בבית קודשי הקודשים. אומרת הגמרא, הרעיה של רב היא לא טובה. כל הבריתה הזאת היא מתארת איזושהי חומרה, המעלה המיוחדת שעשו בחודש הקודשים, אבל האמת היא שבמראה בכלל מעילה. אז לכן אי אפשר להביא רעיה מכאן לשיטת רב. הגמרא אומרת, רגע, זה מסורת אחת של מה שרב אמר, אבל יש לנו מסורת אחרת, היא כדאמרי, שרבא כן הצליח להוכיח מכאן את שיטתו, אבל הוא פשוט בנה את הוכחה אחרת. איקא דאמרי, אמר רבא, נא מן עלה. נתניה, אמר רבי שמעון בן פזי, אמר רבי יהושע בן לוי, משום בר כפרה, כל אומרי וריח אין בהם משום מעילה. מעילה הוא דליקה, האיסור האיקה. לפי הגרסה הזאת בגמרא, איקא דאמרי, איך הוכיח רבא את שיטתו? דווקא מהמימרא של רבי שמעון בן פזי. מה רבי שמעון בן פזי אמר? כל ומראה וריח אין בהם משום מעילה, מדייק רבה, מעילה אין בהם איסור, יש בהם. מוכח שיש איסור בבא מעל כוחו ומכוון. תוספות על הנקודה הזאת, המאוד מאוד מעניינת של רבי שמעון בן פזי, האמירה שבמראה יש איסור, כן? הרי זה מה שרבה הוכיח, שאולי מעילה אין, אבל איסור יש. אומרת תוספות, רק שנייה, במסכת סוכה, יש לנו מקור שדווקא מראה שהיו בהחלט משתמשים באורו של המקדש, במראה של המקדש, וזה סותר לכאורה את מה שכתוב כאן בסוגיה, שיש איסור בהתבוננות והנאה מהמראה של המקדש. אומרת תוספות ככה, תימה, זה בפרק החליל, זה הפרק המופלא שמתאר את שמחת בית השואבה, תניה, אישה בוררת חיטים לאור של בית השואבה. בית השואבה היו מדליקים שם לפידים, והאור היה מאיר את כל ירושלים, וכתוב שם במשנה שלא הייתה חצר בירושלים שלא הייתה מוארת, ואומרת הברייתא מוארת עד לרמה שאישה הייתה יכולה לברור לאור הקודש. למה זה אור הקודש? אומר התוספות, הפתילה והשמן בבית השואבה היו של קודש. זה כתוב בירושלמי. בירושלמי מתארים לנו שהאבוקות האלו היו עשויות מבלויים של מכנסיים של כהנים, והשמן היה שמן של קודש. אז הנה, יש לנו כאן הנאה ממראה, ואין בה שום איסור, כי עובדה שמתארים שנשים היו בוררות לאור נר שמחת בית השואבה. התוספות אצלנו נשאר בקושייה, אבל יש תירוץ בתוספות המקביל מסכת סוכה, והתירוץ הוא תירוץ קצר, וקצת האמת מאכזב, אבל תראו את התירוץ. ויש לומר, אומר תוספות, זה בוררת לאו דווקא, אלא כלומר, אתה יכולה לברור מרוב עונה. אומר תוספות, לא, יעל, את לא קראת את סוכה נכון. לא כתוב שם שנשים היו יושבות ובוררות לאור שמחת בית השואבה. כל מה שכתוב שם זה שלו, הם היו רוצות, הם היו יכולות. זה דרך לתאר את עוצמת האור. בתוספות הזה, למרות אולי האוויר שהוציא לנו מהבלון, יש חידוש מאוד מאוד חשוב, כמעט תוספות אומיות. רק ראייה שאנחנו משתמשים, כן, ראייה שאנחנו מנצלים את האור לברירה, היא אסורה. אבל ראייה סתם, ליהנות מיופי של דבר, זה על פניו, אין בזה איסור בכלל. בכלל לא. נכון? כי אנשים נהנו מהאור הזה. הדברים האלו של התוספות הם יסוד, למה שאנחנו אומרות בהדלקת נר חנוכה, אין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. שימו לב שיש שני סוגים של ראייה. יש ראייה שבאה להשתמש, ויש ראייה שבאה להתבונן. והראייה הזאת, אין בה מעילה, והאם יש בה איסור, ראינו שבתוך הסוגיה תוספות עצמו מדייק, ונשמע שלא ברור שיהיה איסור מהנאה, מהאור, אולי לא להשתמש בזה לברירה, אבל סתם ללכת לאור הדבר הזה, זה בסדר. אז בואו נסכם, צלים ואורות. למה מותר ליהנות מצל המקדש? המהר"ם חלאווה אמר שהחוץ הוא תופעת לוואי, ולכן החוץ אינו מקודש, אז אין שום בעיה להשתמש בצל המקדש. רש"י ותוספות אמרו החוץ מקודש, אבל אין זו דרך הנאתו, וראינו שיש פה חידוש לגבי זה שהמקדש
גורר אחריו את הכלל של אין דרך הנאתו, שזו לא אמירה פשוטה בכלל. ושאלה נוספת ששאלנו, למה מותר לראות את אור המקדש? אז איסור הנאה הוא על שימוש, לראותם בלבד אין פה איסור, ואולי אפילו לא מוגדר כהנאה בכלל. הנקודה האחרונה הזאת היא שאולי הסתכלות בדבר יפה היא לא מוגדרת כהנאה בכלל, היא נקודה מאוד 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 מחודשת ולא פשוטה מבחינה חווייתית, ואני חושבת שכדאי שאנחנו נשאר איתה ונשאל מה בדיוק קורה שם כשאנחנו מתבוננות. אנחנו לא משתמשות, אנחנו רק מתבוננות. זה לא הנאה במובן האסור, אבל אנחנו כן חוות הנאה. אז יש לנו פה איזושהי מין הנאה שהיא הנאה במדרגה אחרת אולי, הנאה יותר מזוכחת, הנאה שאין בה בכלל מעילה, ואולי גם לא נגיעה לרעה בדבר שאנחנו מתבוננות בו. בעזרת השם, שהאור של חנוכה והצל של תקופת טבת, שהוא צל מבורך, כמו צילו של המקדש, אשורה עלינו עוד הרבה שפע והנאה רוחנית משמיים. חנוכה שמח ולהתראות.